אתם יודעים, יש משהו מיוחד שאני ראיתי במגילה? יש איזה בן אדם אחד, פרא אדם, קוראים לו המן הרשע. כל דבר שיש לו, מספר לאשתו. כל דבר. ויאמר המן, ויספר לזרש אשתו ולכל אוהביו. ותאמר לו זרש אשתו, יעשו עץ גבוה 50 אמה, ובבוקר אמור למלך ויתלו את מרדכי עליו. ותאמר לו זרש אשתו, אם מזרע יהודי מרדכי, אשר החילותה לנפול. כל הזמן המן וזרש, המן זרש זרש המן, המן זרש זרש המן. מה זה? מה זה? אתם מבינים למה להמן הייתה הצלחה כזאת גדולה? מה קרה נהיה כזה גדול? מה היה לו? איזה זכות יש לו? גודל, גודל, גודל. אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן בן המדת האגגי וינשאהו, וישם את כיסו מעל כל השרים אשר איתו. אני רוצה לדעת על מה ולמה המן ככה עולה לגדולה. בחינם היה לו כבוד לאשתו. הוקירו לנשייכו כי החד תתעתו. גוי שידע לכבד את אשתו. כל דבר, מה את אומרת אשתי? זרשוקה. מה את מציעה? מה נראה לך? מה את חושבת על הנושא הזה והזה? וכל דבר שהיא אומרת לו, בואו תקשיבי, משהו. מלמדת אותך המגילה שאפילו המן יש לו כבוד לאישה, יעלה מעלה עד למעלה. רק הטעות שהוא לקח את העצות של אשתו והוא והיא ביחד נגד הקדושה. אבל מצד העיקרון זה הסוד של המן. אחרת אני אגיד לכם את האמת, תסבירו לי על מה ולמה זכה המן לכל כך הרבה ילדים ולכזאת הצלחה ולכזאת עשירות. מה יש לו? הבית. כל דבר אשתי, מה את אומרת? מה נראה לך? מה את חושבת? להתייעץ, לא להיות ביג בוס, לא להיות שתלטן בבית, להיות חבר של האישה. מה נראה לך? אני אודה לך אם תסכימי להכין לנו כוס קפה. כשאתה ניגש למטבח, אתה תכין כוס קפה. אפילו המן ידע את הסוד הזה, המן ידע את הסוד לכבד את האישה. מלמדת אותך המגילה, תקשיב, שווה לך. אתה רוצה לעלות מעלה? בבית. סוד ההצלחה של האדם זה בבית. אבל אם בן אדם בבית לא מתייחס לאישה, יאללה, שקט. כמה רעש. כמה דיבורים. שקט. משתיק אותה. כן? עוד אומר סייג לחוכמה, שתיקה. הוא לא מבין שזה הולך עליו. סייג לחוכמה שתיקה ותשמע את השני. כמו בית הלל, שהיו שותקים ושומעים קודם כל את בית שמאי, שותקים לשמוע. אחר כך תגיד מה שיש לך לומר, לא רק להשמיע. אחד כזה שהולך ככה בבית, במקום לכבד, שלא יתפלא אחר כך על המצב שלו. שנזכה כולנו ללכת בדרך האמת, לעבוד את השם בהכנעה, ולהיות בהכנעה אחד לשני, ושנאהב את כל האחים שלנו, את כל עם ישראל נאהב אותם, שיהיה אהבת ישראל אמיתית,
ואז כשנגיע לאחדות יבוא משיח צדקנו, אמן כן יהיה רצון.